טריליון שנה. אני אגיד לך למה זה משנה, כי אותו אדם דתי שסובל סבל מהורים ממחלות קשות ולא יודע מה. בוא, סתם, היא אידאה של הדתי, כן? כן. אז אותו אידאה של הדתי, אז הוא בעצם, לא אכפת לי, אני סובל, מה זה משנה? אני סובל 50 שנה, 100 שנה, אבל אחרי זה לנצח נצחים אני מאושר. זה לא נכון, זה לא האידאה שלו. אז מה אכפת לי לסבור? שני דברים. א' כל, זה לא האידאה שלו. כי הוא משקשק שאולי הוא גם יסבול לנצח נצחים, זה אתה לא יודע. אני מספר, הוא משקשק שאולי גם יסבול לנצח נצחים. רבי יוחנן בן זכאי לפני שהוא מת, הוא היה צדיק גדול. אתה מכיר רבי שמעון בר יוחאי במירון? רבי מאיר בעל הנס. הוא היה, מכיר רבי עקיבא? הוא היה הרב שלהם, רבי יוחנן בן זכאי. והוא לפני שהוא מת, הוא בכה, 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 בכה. התלמידים שאמרו, למה אתה בוכה? זה כתוב מסכת ברכות. אני חושב, זוכר. בכל מקרה, אמרו, למה אתה בוכה? אז אמר להם, כי עכשיו אני הולך לתת דין וחשבון למלך נצחי. ואם הוא כועס עליי, כעסו כעס עולם. זאת אומרת, הוא עם כל הצדיקות שלו, פחד שאולי הולכים לתקוע אותו בגיהנום לנצח. אתה קולט ואתה עוד בטוח שטוב לו. זה טוב לו. זה א' כל. א', עכשיו ב'. בוא נניח שיש תפיסה, נניח, נמציא עכשיו תפיסה דתית שאומרת, פה רע, אבל אם אתה מאמין באלוהים, אחר כך אתה מקבל גן עדן לנצח. בוא נמציא את התפיסה הזאת. גם אז זה לא טוב. למה? כי לא טוב לך עכשיו. טוב לך מזה שמחר יהיה לך טוב. אני אומר, תגיע למצב שעכשיו יהיה לך טוב. הוא לא באמת טוב לו. שהוא אומר, עכשיו נכון שרע לי, אבל לפחות אחרי שאני אמות יהיה לי טוב. אני סובל למען מטרה טובה. אז לא באמת טוב לו. זה לא באמת טוב לו. עכשיו, אתה לא רוצה את הטוב שהוא מפנטז עליו, כי אתה לא יודע אם הוא יקבל אותו. אתה רוצה את הטוב שיש לו פה. אתה אומר, תראה, הוא כרגע חושב שיהיה לו טוב לנצח, ולכן הוא מוכן לקבל פה איסורים. אבל אני אומר לך, זה לא מספיק טוב. כי הוא לא נהנה מעצם האיסורים. אתה לא נהנה מעצם העבודה, אתה נהנה מהמשכורת, לא מהעבודה. אתה מבין? הוא לא נהנה מעצם האיסורים. הוא אומר, טוב, בוא נסבול בשקט, כי בסוף ייתנו לי משכורת. אני אומר, לא, תביא את עצמך למצב שתצליח להגיע להשתוות הרצון. שתצליח לרצות את המציאות אונליין בזמן אמת תמיד. ואז זה לא משנה לך את שום דבר. יש משמעות, אין משמעות, גן עדן, גיהנום. מה הבנת? הבנתי שצריך לשאול את השאלות הנכונות. הבעיה היא לא המשמעות, אלא הרצון שלי להרגיש טוב. תבין, כי אחרת אתה פשוט מבזבז זמן. אתה פשוט שואל שאלות שהן לא רלוונטיות. עכשיו, אם היית מצליח להבין את מהות האני, את מהות הרצון, אז אולי היית מוצא, רגע, האם בכלל קיימת אפשרות שאני ארגיש טוב? האם בכלל קיימת אפשרות תיאורטית שאני תמיד ארצה את המציאות באופן מסולחן? כן או לא, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. איך נדע? אם לא נבין מהו רצון, ומי שולט ברצון, איך נדע אם אני יכול להגיע להשתוות הרצון עם המציאות? אם אני לא אבין מי אני, איך אני אבין מהו רצוני? אם אני לא אבין מהו המציאות, איך אני אבין מה זה אני? איך אני אבין מה זה רצוני? איך אני אבין אם אני יכול לשלוט ברצון? אבל אתה צריך לבוא לזה מהכיוון הנכון בכלל. לעזב אותך מהשאלות על המשמעות. כן. ולגבי השאלה השנייה, למה להתאמץ? למה להתאמץ במה? למה להתאמץ? במה? למה להתאמץ? אל תתאמץ. למה להתאמץ? אל תתאמץ. אני בעד לא להתאמץ. בוא נניח שתתאמץ 100% מאמץ, מה יקרה לך? תפסיק להתאמץ. בוא נניח שחס וחלילה מחר יגידו לך שעוד חודש... אני לא דוגמה לשום דבר, סל על השאלה הבאה. עוד חודש, יגידו לי בוודאות, אני, עוד חודש אני, אתה מת. יש לך מחלה, לא עליהם, עוד חודש אתה מת. מה היית עושה בחודש הזה? היית מתאמץ להבין משהו? ברור, ברור. יש לך עדיין חודש לחיות, אתה רוצה לחיות בו כמה שיותר טוב? לא? נניח שאומרים לך, עוד שבוע אתה מת. מה היית עושה? אומר, אני עכשיו רוצה לבלות כמה שיותר, נכון? לא היית עושה כלום. היית עושה משהו הבוקר? ישן כל היום? אז תשן כל היום. מנסה ליהנות מכל רגע, מכל שנייה. מה אמרתי לך, תעשה? בחיים הפשוטים. טוב מאוד, מה אמרתי לך? אני רוצה שאתה נסע. גם ככה אני לא אספיק למצוא... גם ככה אני רוצה לומד, מה המשנה אם אני ידע או לא ידע או כלום. אוקיי, אוקיי, יכול להיות. כן, אבל לא, אבל מה היה, לפי מה היית פועל? לפי מה יגרום לי להרגיש הכי טוב בשבוע הקרוב, נכון? אז זה מה שאני אומר שתחי עכשיו. אני מגלה לך, אתה הולך למות. לא בעוד שבוע, בעוד שבוע וחצי, בסדר? אותו דבר, רק במקום, כאילו למה אתה מחכה לשבוע האחרון לחיות ככה? תראה ככה מעכשיו. מה זה משנה אם אתה הולך למות עוד שבוע או הולך למות עוד 100 שבועות? מה זה שמשנה? או אם אתה חי לנצח, בוא נניח שאתה חי לנצח, אז.
אז אתה לא אמור לחיות ככה? כאילו מה, אתה אמור לדוב. אז אם אני חי לנצח, אז אני אמור לסבול, כאילו? למה? אבל אני שקיע 100 שנים בשביל... למה? למה? לא, רגע, לא, לא, לא. שנייה, המטרה שלך זה תמיד ליהנות כמה שיותר. כאז אתה מתחיל לעשות את השיקולים. אבל גם באותו שבוע, אתה תשקיע מאמץ באופן יחסי לאותו שבוע. כי אתה תאכל כדי שתחיה עוד יומיים. אתה תמיד פועל באופן יחסי לאותו תקופה, אוקיי? בבטם ליין, ותקשיב, כשאתה עושה פעולה עכשיו בשביל עוד 10 ימים, או בשביל עוד שבוע, או בשביל עוד חודש, או בשביל עוד שנה, אתה יודע למה אתה באמת עושה אותה? לא בשביל עוד שנה. בגלל שעכשיו היא גורמת לך להרגיש טוב. כי אתה עכשיו מוטרד ממה יהיה בעוד שנה, אתה לא עושה למישהו בעוד שנה, אתה לא עובד בשביל הפנסיה. אתה עובד כי עכשיו אתה סובל מחרדה, ואתה מנסה עכשיו לפתור את בעיית החרדה בצורת עבודה. זה בכלל לא קשור לפנסיה, זה בכלל לא דוד לפנסיה, יכול להיות שתמות מחר. תבין, גם אם היה לך כסף היית עובד, כי היית מנסה לפתור בעיה אחרת. זה בכלל לא קשור, תבין, אתה תמיד מנסה לעשות, אתה תמיד עושה את הדבר הטוב ביותר שאתה חושב שאתה יכול לעשות כרגע בשביל הרגע הזה. כשאתה מתאמץ כרגע זה בשביל הרגע הזה, זה אף פעם לא בשביל הרגע הבא. הרגע הבא הוא הסיבה שאתה לא מרגיש טוב ברגע הזה, ואז אתה ברגע הזה מנסה לעשות פעולות. אבל זה תמיד בשביל הרגע הזה. מה שאני בסך הכל אומר לך, בוא תנסה, אתה רוצה להרגיש טוב, אתה מתאמץ כל כך הרבה, מושלם בעיניי. מה אני אומר לך? כדי להרגיש יותר טוב, אתה צריך להבין טוב יותר את המנגנון שלפיו אתה מרגיש טוב או רע. זה כל מה שאני אומר לך. אני בעד זה תרגיש טוב, אני רק אומר בוא תחקור את המנגנון על הרגיש טוב הזה. אם תחקור אותו ותגלה אותו, תשלוט בו. או לפחות תדע את מגבלותיו, אז לא תלחן בו. זה כל מה שאני אומר. הובן? שאלה? כן. לגבי העבודה בחיים, אני מתחיל שאני נמצא, אבל לא רוצה להמשיך לזה כל החיים. אז גם אם אני אגיע למצב שאני... אתה לא תמשיך לנצח, בשלב כלשהו אתה עושה ובכל מקרה. נכון. יש דבר כזה שאתה נהנה עם משהו שאתה עושה? כן. ברור. מה שונה להיות מלצר ממה שאני עושה? תסביר לי. אתה רוצה להתחלף איתי? בוא, נראה לך יותר מעניין? סתם, תחשוב. יש דבר כזה תחביבים, יש דבר כזה משהו שנהנה עם משהו שעושה? אני שואל אותך שאלה. אני שואל אותך שאלה. אתה חושב שמה שאני עושה יותר מעניין להיות מלצר? מה אתה חושב? כן, למה? מה ההבדל? למה שהוא מדבר עליי? כאילו, אני לא נהנה למלצר. מה, למה אתה חושב שאני נהנה להסביר לך משהו יותר מאשר אתה נהנה למלצר? מה ההבדל? אתה מגיש להם אוכל ואני מגיש לך מידע, מה ההבדל? אז אין דבר כזה, אני חושב שמעניין... אני הולך לתפריט, הולך למטבח, אני אומר לך לאכול. מה אני עושה? שום דבר אחר, תאמין לי. לא מעניין אותי כחוט השערה מה שאני אומר לך. אין דבר כזה שמישהו נהנה משהו? כל מי שעושה בחיים... אם זה מתאגף, אם זה מתבאים... הוא נהנה כי הוא רוצה את זה. מה זה רוצה אבל? שאלה אחרת, שאלה מעניינת, מה זה רוצה? אתה, בריטני ספירס הייתה מאושרת בחיים שלה? מייקל ג'קסון מאושר בחיים שלו? זה מאושר בחיים שלו, מי מאושר בחיים שלו? כולם עושים, ראש הממשלה מאושר בחיים שלו, תראה איך הוא סובל. כל היום שלי מה אתה עושה, תהיה ראש הממשלה, תסבול. אז אתה תגיד לי שאני יכול להמשיך לעבוד... אני מבטיח לך שאתה תסבול, אני צריך לא משנה מה תעשה. כל עבודה שאתה עבוד, אני אסבור לך. אני מדבר על זה שכשאני אגיע למצב שאני אשלם עם עצמי, הרי אני צריך לעשות משהו, נכון? אז קודם כל אתה לא צריך. מי יחליט לך את זה? אתה משוגע? אני צריך. אני חייב לקנות אוכל? אה? אני רוצה לקנות אוכל, נכון? לא יודע, מי ממש צריך? אולי לא צריך. אתה רוצה, אתה לא צריך. כדי שאני אוכל לחיות. מי ממש צריך? בסוף בכל מקרה אתה מת. מה אכפת לך? אוקיי. תאמץ ותאמץ ותאמץ בכל מקרה, בסוף אתה מת. אני חייב לחוגד לחיות. אתה מבין מה הבעיה שלך? שאתה אומר בתכלס בפרקטי, כאילו נכון שזה האמת, אבל בפרקטיקה אני משקר. אין דבר כזה, מה האמת? תפסיק להפריד בין העולם לסכר, תתחיל לחבר אותם. אבל כשאני אשלם עם עצמי, אז אני לא אעבוד כאילו? לא יודע, אולי אם תרצה תעבוד, לא תרצה לא תעבוד. תן לך את התשובה, תבין. אין כאילו רצון שאתה נהנה משהו? אני אתן לך, אין. אני אתן לך את התשובה. או... שאתה תמיד מכיל את המציאות, או שלא. או שאתה חווה השתוות רצון, או שאתה פשוט חווה את המציאות כרצון שלך, אז תמיד טוב לך, או שתמיד רע לך. זה הסיפור. אין טריק אחר. אז זה לא משנה מה אתה עובד. לא משנה מה אתה עושה. אלוהים, זה משנה לו מה הוא עושה. מה זה משנה? עושה ככה, עושה, מה אכפת לו? זה אותו דבר. זה כמו ציור, מצייר ככה, מצייר ככה. מה זה משנה? אותו דבר. אבל אתה
אתה צריך להגיע למצב שאתה תחווה את השלמות מבפנים, שלא תהיה תלוי במה שאתה עושה. אבל שאלת לך כנראה אם יש משהו שנהנים ממנו. אין. או שאתה מבין את המציאות ואז אתה מזדהה איתה רגשית, או שאתה תמיד סובל, כמו כולם. אתה לא היחיד שסובל. תאמין לי שאין בן אדם אחד שמאושר. גם בן אדם שבטוח שהוא מאושר בעבודה שלו, גם הוא תמיד חושב שיש משהו אחר שהוא יכול להיות מאושר יותר, ולא רק זה. נגיד שבן אומר, אני מאושר בעבודה שלי וזה הכי טוב. למה זה הכי טוב? כי זה, בסוף היום יש לך סיפוק, נכון? זאת אומרת, שאם היית יכול להשיג את אותו סיפוק בלי להתאמץ, אתה אומר, ברור שאני רוצה. אז אתה לא באמת מרוצה מהעבודה. בן אדם נגיד עוזר, עוזר לאנשים, אומר, לא, אני ממלא אותי, אני מאושר, אני מאושר, מאושר. ואם עכשיו אומר לך, קח את הכדור, תבלע אותו, תרגיש לו אותו תחושה, עדיין אתה הולך לעבוד. לא, מה אני צריך, אני משוגע? אז אתה לא אוהב את העבודה. אתה לכן, אף אחד לא מרוצה מהעבודה שלו, שלא יעבדו עליך. לבד, בשורה התחתונה, להבין את המציאות, אין שום דרך, אולי יש דרך, אני ממליץ, להבין את המציאות, שזה אומר להבין את עצמך, להבין, ולא להגיד בפרקטיקה, בשכל ככה, בפרקטיקה ככה, מה זאת אומרת? אז בשכל תבין שהעולם טוב, ובפרקטיקה תסבול. כאילו זה אותו דבר, או שאתה רוצה לחוות את זה שהכל טוב, או שאתה רוצה רק לספר על זה. אני צריך להפסיק כל מה שאני עושה עכשיו, כאילו? לא יודע, אתה צריך להיות אמיתי עם עצמך. להיות אמיתי עם עצמך, מה האמת? מה האמת? לא אכפת לי להפסיק, להמשיך, לא אכפת לי מה. מה האמת? בתכלס, מה שאני חושב, מה שמוכרח תעשה, מה שלא, את המשאבים הנוספים שלך, תקדיש אותם להבנת עצמך. זה מה שאני חושב. אבל התכלית זה מה קורה לך בראש. מהנו את העניין? שיהיה המשך יום טוב. תודה.